לי את זה. היום יש לאוריה יום הולדת, אז קודם כל תרשמו לה בתגובות ברכה. מזל טוב. יאללה, מוכנה? וואו! איך עשיתי את זה? הופה, תראו, וואו. בקבוק תוסיפו את סמים, כזה חבילה עם כל מיני דברים. יואו, תראו! מה זה? תסתכלו. יש כאן כל מיני סיכויים, אתם רואים? וואו. צחקנו שאתם רואים, באמת יש כאן מצב. אוקיי, בוא נסדר אותם לפי הסדר. 1, 5, 6, 7. יפה, אז אוקיי, אנחנו מתחילות. טוב, ראשון נשפוך את המים. זה אומר שהגיע הזמן לשפוך את הפקת סיכוי הראשונה. אוקיי, תראי? אוקיי, יאללה. מה? נערבב, עד שאנחנו רואים את האור הירוק. בוא נראה. נערבב. נוסיף את הפקת. 3, אז רגע, קטנה. תראו. הוא חף כזה, אוקיי, מוסיפים אותו. עד ש... אוקיי, יש לנו אור ירוק. אז עכשיו עוברים לשלב הבא. זה 4, זה הנוצה קסומה. תביא לי אותה. פרח עכשיו. וואו, פרח הקסום. פרח. עכשיו שמנו. הנה, אני יודעת, אני לא חייבת לראות. זה שלב 6. הנה, זה אור קריסטל. ירוק. היה אור ירוק. רק כמו העדשות של אמא, שהיא הייתה שם פעם. לפני עלי, מה שיצא לנו הקסם עם את השם שאת רוצה שיקראו למג'יק קסם, שזה בעצם ההפקה שתצא מפה. השם? אנג'ל? אנג'ל. שימי את זה בפנים. מערבבים. ועכשיו. מלא עשן. תראו כמה עשן. נינו זו. זה זכותה ובזכותי. וואו! עשתה לנו כזה דבר חמוד. את יודעת שאפשר להתקלח איתו. מה פתאום? יש לו בטריות. ביי חברים.